אני רואה פה ילדים שהיו פעם קודמת. איזה כיף. שלום מאור לכולם. וג'ונתן, לורן ואחותה. ויש מישהו חדש. You see us? היי, שלום, עכשיו אני רואה. שלום לכולם. ברוכים הבאים. Hi everybody, so welcome. We are at the third and final class of Hebrew through comics. And without further ado, I'm gonna give the floor to Mora Noah to continue our Hebrew public class. Here you go. טוב, שלום, שלום, שלום. טוב לראות אתכם. אני ממש שמחה לראות אתכם פה. אני שמחה שאתם איתי בזום בשיעור קומיקס, בעברית. איזה כיף! אז שלום לבית ספר HLA, ולבית ספר כבוד, ובית ספר הרלם. ויש פה עוד בית ספר? יש פה עוד בית ספר? לא, נכון? אוקיי, אז עכשיו תראו. רגע, אני אעשה share screen. טוב, אז זה שיעור קומיקס. שיעור קומיקס. עכשיו, בבקשה, לכתוב בצ'אט, 1, 2, 3, 4, 5, 6, איך את מרגישה היום, או איך אתה מרגיש היום. 1, פוחד, 2, מתרגש, 3, עייף, 4, כועס, 5, עצוב או עצובה, 6, שמח או שמחה. אז בבקשה לכתוב בצ'אט, בסדר? 1, 2, 3, וגם אני אכתוב בצ'אט. בוא נראה. איפה הצ'אט שלי? אוקיי. אני כבר רואה שיש לנו תשובה 6. שמח. You see us and Helena Hayu. כתב לנו 6. ומאור כתב 6. ומי עוד? מי עוד פה? Please write in the chat. איך אתם מרגישים? How do you feel? אוקיי. לורן. I feel happy and כועסת. Happy and what? כועסת. כועסת? למה? Why? למה? Because sometimes I don't know why I'm כועסת, but I like to be happy sometimes. הבנתי. גם כועסת וגם שמחה. ביחד. כן. אני יכולה לראות, כן, כן. בקומיקס יש. יש גם שמחים וכועסים. ביחד. יופי. טוב מאוד. ואקסל סטריקר כתב לנו 4. מה זה 4? כועס. גם אקסל כועס. למה אקסל? למה אתה כועס? Because I want to read. Oops, רגע, unmute yourself, please. Because I want to read. הבנתי, אתה רוצה לקרוא. טוב, אחר כך, עכשיו קומיקס.
עכשיו בקומיקס אנחנו מציירים ועושים כל מיני דברים. רגע. אוקיי. אז בקומיקס, הפעם הקודמת בקומיקס, אנחנו למדנו על רגשות. Remember? כבר למדנו קומיקס, שיעור אחד, למדנו על, על ילד שהוא כועס ופוחד ומאוהב, או מישהו שנגעל. אתם זוכרים? יופי. אז רגע. First of all, I want to say that I will talk in Hebrew, and if there is anything that you don't understand, so please don't worry, just let me know and use the chat. But please, please, please use the chat only for questions. All right? Good. טוב. אז בשיעור הקודם, last time we met, דיברנו על קומיקס ועל הזמן בקומיקס שעובר מהר ועובר לאט, נכון? וזה גם מאוד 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 חשוב, important, חשוב בקומיקס. עכשיו, בואו רגע נדבר על דוגמן. כולם אוהבים את דוגמן, נכון? מי אוהב את דוגמן? להרים את היד. מי אוהב אותו? מי אוהב את דוגמן? Raise your hand if you love him. יופי, אני רואה מצוין. ומי עוד? יפה! אוקיי, אז בוא נראה. מאור, please unmute yourself for a moment. אני רוצה לשאול אותך, מאור, לדוגמן יש ראש של כלב, ויש לו... ומה? ויש לו גוף של איש. נכון, וגוף של איש, מצוין. אז מאור, תעזור לנו עכשיו רגע, ותגיד, מה זה? זה פה או אף? זה אף. זה האף שלו, נכון? אף של דוגמן. יופי. וזה? הרגל שלו. רגל, וביחד? שני רגליים. יופי, מצוין, כל הכבוד. עכשיו, I will ask someone else. בוא נראה. תודה מאור, תודה רבה. בוא נשאל, מי רוצה להשתתף? יוסיאס and הילינה. Can you tell me your name? איך קוראים לך? הילינה, יוסיאס is... running around. אה, אוקיי, יוסי, אז זה אח שלך, ואת הילינה, יופי. שלום לאח ואחות החמודים. ועכשיו, בוא נראה. הילינה, את יודעת מה זה? איך אומרים בעברית? עיניים של דוגמן. יופי, וזה? אוזניים. אוזניים, כל הכבוד, ו? פה. פה. ועכשיו אני אשאל מה זה. איך אומרים? זה הגוף שלו. כן, זה איך שאומרים belly. איך אומרים? זוכרת? Remember? אני אעזור לך. The little sign? לא. אוקיי. בוא נשאל. רגע, אני רואה שאקסל מרים את היד. כן, אקסל, מה זה? מה זה belly? איך אומרים בעברית? איך אומרים? אתם יודעים? בטן. בטן, יופי. אוקיי, הילינה, נזכר בטן. זה הבטן של דוגמן. ועכשיו, מה שנעשה עכשיו ביחד, נעשה משחק. משחק גיים, משחק אנחנו נשחק, וזה משחק ביחד של אומנות. אז מה אנחנו צריכים? Please prepare, בבקשה להכין דף ו...
אפשר טוש אחד, שתיים, שלוש, לא הרבה. ואיפרון, בבקשה. אוקיי? Please prepare. תכינו דף, paper, blank paper, וטוש או איפרון. ועכשיו אנחנו נשחק. An artistic game. בקומיקס. מצוין. יש? כן, רדי? אם אתם מוכנים, תעשו ככה. כן. יש, מאור, כן, ילינה, כן. לורן, יש? יש? יש, יש פייפר, נייר, דף. וטושים, צבעים? כן. עיפרון? יופי. מצוין. כל הכבוד. עכשיו אפשר להתחיל במשחק. טוב, בוא נראה. מאור, אתה יודע לקרוא? מה כתוב פה? אני כועסת. יפה, אני כועסת. אבל מי אומר את זה? מי אומר את זה? ילד או ילדה? ילדה. אוקיי, ילדה אומרת. מצוין. עכשיו אנחנו, together, אנחנו נצייר את הילדה. אנחנו הולכים לצייר ביחד את הילדה. אבל איך? It says it like olives. מה? Okay. What? לורן. Nothing? Okay, בסדר. תראו, we are going to draw together, but how? Now I will explain you to you. Okay, as we are going to create a comics character, okay? As how are we going to do that? Now listen carefully. And don't start to draw yet, okay? לא להתחיל, עוד לא, עוד לא. עכשיו בוא נבקש, שלום לסמנטה, welcome, ברוכה הבאה, וגם קארטר פה מצטרף. טוב, יופי. עכשיו אני אבקש עזרה מהילינה, הילינה, אוקיי. הילינה, תראי. Unmute yourself. Now... אוקיי, אז יש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5. When you ready, תגידי עצור. אוקיי. עצור. בוא נראה. מה יצא? וואו! מה זה? 4. 4, יופי. עכשיו, 4, מה 4? Wait. תחכו. ארבע, ארבע, now again, שאת מוכנה, תגידי עצור. תגידי עצור when you're ready, עצור. עצור. אוקיי. אהה, אוקיי, interesting, זה מעניין. אז מה זה? תודה? שיער, אוקיי. אז, לקריקטר, לקומיקס קריקטר שלנו, לדמות קומיקס שלנו, פליז, בבקשה לצייר, לצייר, ארבע שערות, ארבע שערות, אוקיי? אז לצייר ראש, פליז, דרו, ראש, רגע, לצייר ראש, וארבע שערות, אוקיי? I will also draw with you, just a moment. Okay. יש לי פה טושים. ועכשיו, ניקח דף ונצייר
غوش على الدفة زي. Let's say غوش يقول ולצייר ארבע שערות. שיער can be however you want. זה יכול להיות שיער מטולטל, זה יכול להיות אפרו, זה יכול להיות שיער ארוך או קצר. אוקיי? Okay? Take one minute. Okay, when you finish, תעשו ככה, כן. How do you do it? Like, how do you write, do four hairs? Do you do four strips of hair or something like that? Yes, yes, it's possible, yeah. Two. יופי. יופי. יופי סמנטה. יפה. אני רואה ראש ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, שערות. אוקיי. Now, don't show me yet your drawing. רק תגידו כן, אם יש. יש? ציירתם? Finish? טוב מאוד. טוב, יופי, יופי. עכשיו אני מבקשת, אני מבקשת מאקסל. ואקסל, תראה, unmute yourself. וטוב מאוד, יופי סמנטה. עכשיו, אקסל, בבקשה תעזור לנו. ותעשה ככה. רגע, טוב. So. כשאתה מוכן, תגיד עצור. טוב, שלוש, ארבע, ו... אוקיי, יש? בסדר, יש. אז אקסל, מה זה? איזה מספר? חמש. יופי, רק אקסל, פליז. Only אקסל, חמש. יופי. חמש, חמש מה? בוא נראה. חמש. זה מוזר. אוקיי. So, this one going to be a little weird. אז חמש. עכשיו לצייר חמש בטן, אוקיי? סליחה, חמש בטן. איך? Think, be creative. זה מוזר, אני יודעת. איזה בטן יש לקריצ'ר הזה, ליצור בקומיקס. שלום אליס, שלום שלום, ברוכה הבאה. יופי. אנחנו מציירים קומיקס, אוקיי? מציירים. אז תביא טוש. אנחנו מציירים ביחד. יופי.
יש מאור גם סיים לצייר מי עוד נחכה קצת נחכה יופי, ושלום איזבלה, גם איזבלה מציירת, ולורן. מצוין. איך מציירים חמש בטן? This one is a challenge. But I trust you. Okay. When you're done, תעשו ככה. יופי. סמן את הסימה. מצוין. אז עכשיו, טוב, יופי. יופי, יופי. עכשיו אני מבקשת מסמנטה. סמנטה, now, please help us. תעזרי לנו. Unmute yourself. ובואי נראה. נעשה סאונד. ו... שלוש, ארבע, ו... מה יצא? עוד פעם, מה יצא לנו? סמנטה, אניוט, תגידי, זה אחת, שתיים, שלוש, ארבע, יופי. מה ארבע? בוא נראה. עכשיו, מה נצייר? רגע. עצור. יופי. מה זה סמנטה? איך אומרים בעברית? ידיים. ידיים, אוקיי. ארבע ידיים לצייר עכשיו. Same creature, אותו יצור של קומיקס, לצייר עכשיו ארבע ידיים. זה יכול להיות ידיים גדולות או ידיים קטנות, או ידיים ארוכות או ידיים קצרות. אוקיי, you choose. יש לנו יצור, creature, עם ארבע ידיים. סיימתי. כן, יש? יופי. רגע, בוא נחכה עוד קצת שכולם יסיימו. יופי. כן, יש? תעשו ככה. מצוין. טוב, מי הבא בתור? מי יעזור לנו? מי רוצה? מאור, אתה רוצה? רגע, בוא ננסה לתת לילדים. אני יודעת שאתה, מאור, אתה יודע עברית טוב, טוב, טוב. בוא נבקש ממישהו שלא ישתתף. לורן, אוקיי? לורן, please unmute yourself. ולורן עכשיו תעזור לנו, בואו נראה. אוקיי, לורן, תראי.
Kezem is spam, my exam. Wow! Maze, Lauren. Shalosh. Ayofi, shalosh. Metsuyan. Veshalosh. בוא נראה, מה שלוש? מה שלוש? אהה! או! מה זה? אוזניים? יופי! אוזניים! שלוש אוזניים. שלוש אוזניים לציור שלנו, לקריצ'ר. שלוש אוזניים, אחת, שתיים. אוזן יכולה להיות פה, או פה, או פה, או פה, איפה שאתם רוצים. טוב? האוזן יכולה להיות גם על היד. אתם בוחרים. Wait a minute. What? לא. עכשיו, טוב, רגע, take one minute. בוא נראה. יש, יופי. עכשיו טוב. נבקש עכשיו ממאור. מאור, בבקשה. זה קל בשבילך. עכשיו מאור, תגיד לנו. מה לצייר? מה לצייר? חמש עיניים. חמש עיניים. אוי, יופי, מצוין. רגע, I forgot to share my screen. אוקיי, אז תראו. מאור אמר לצייר, חמש, עיניים, בסדר? זהו. אז חמש עיניים לדמות שלנו. עיניים גדולות או קטנות? עצומות או פתוחות? אתם בוחרים. אתם מציירים. הוא מצייר את עיניים בכחולות. וואו, איזה ציור. אוקיי. יופי, לורן, את כבר מוכנה? אוקיי, לורן, wait, we are going to look at your drawing. very soon. אז עכשיו, מה צריך? בבקשה, לצייר פה. כולם מציירים עכשיו פה לקריצ'ר שלנו, ליצור שלנו, לצייר לו פה.
אוקיי? גם תמי? זה מה שנשאר. רק פה. הבנתם? בואו נצייר לו פה אחד, רק אחד, גדול. אנחנו ציירים פה שמח או עצוב או כועס. שמח. יופי, אליס, את שמחה? מצוין. יש? אני רואה שלמאור כבר יש ציור יפה. אוקיי. אוקיי, one minute. Everybody wants to finish. And then we are going to take a look. מה יצא בקומיקס שלנו? בקומיקס שלנו יש 4 שערות, יש 5 עיניים, 3 אוזניים, 5 בטנים ו4 ידיים. מה יצא פה? בוא נראה. מאור. בוא נראה מה יצא למאור. אוקיי. But please show like this to the camera. יצא לי משהו מצחיק. וואו. תראו אותו. איזה יפה. עגול. הוא נראה כמו M&M. קנדי, סוכריה M&M. כזה כועסת. What should I draw? לא, זה מפלצת. ממש מפלצת. מפלצת יפה וגם מצחיקה. אוקיי, מצוין. טוב מאוד, מאור. בוא נראה מה יצא לסמנטה. איזה חמוד. אוקיי, יותר קרוב. Closer. בוא נראה. אוי, זה ממש... רגע, רגע, שנייה אחת. אני רואה שסמנטה היא ממש יצירה ילדה, ממש יפה. רגע, מצוין, יופי. ילדה חמודה עם שיער ארוך וממש מתוקה, very sweet. מה יצא להילינה? יפה, לאילינה יש יצור עם ראש גדול. איזה רגליים? מה זה הרגליים האלה? ככה, זה הבטן. זה בטן. הבטן היא ככה, מרובעת. ולבטן יש גם? ידיים. ידיים. איזה יופי. טוב מאוד, יפה. איזה עיניים יפות, עיניים כאלה, עם ריסים. יפה מאוד. וגם הפה שלה, יפה, של ילדה. ממש ציור טוב, כל הכבוד לאילינה. ומי עוד מראה לנו? מי רוצה? אקסל יש? יש ציור? רוצה להראות לנו את הציור? Want to share and show us? בוא נראה. אוהו, זה מעניין. אצל אקסל יש ציור קטן. איזה חמוד. So sweet. He looks like a bug. Kind of a bug. I don't know. Teacher, what should I draw? בוא נראה. את הציור של לורן. לורן, תעשי ככה, קרוב. I dropped the pen. יפה. איזה חמוד. נראה כמו פרפר.
יופי. ממש חמוד. And also you add colors. כל הכבוד. יש לך הרבה צבעים בציור. טוב מאוד. מי עוד? איזבלה אוהבת. היא אוהבת את הציור של לורן. בוא נראה, איזבלה. מה את ציירת? רגע, לא לריב, לא לריב. הציורים שלכם מאוד יפים. אוקיי. יש פה בת הים הקטנה, עם שתי ידיים. אוקיי, יפה. מאוד יפה. ומה עוד? מי עוד צייר ורוצה להראות? אני אראה לכם. מה יצא לי? אוקיי, אז זה הציור שלי. חמש עיניים, ארבע שערות, ארבע ידיים, הבטן. שכחתי פה. אופס, שכחתי לצייר פה. רגע, אני אצייר לו פה. עם הרבה הרבה שיניים. הוא נראה קצת כמו אינדיאן גאד כזה. תראו. יש, עכשיו יש פה. טוב מאוד. עכשיו תראו. Now you can add a comics balloon, בלון של קומיקס, למפלצת. אני כועסת, אוקיי? אז בבקשה, please draw comics balloon. תכתבו, אני כועסת, ואז זהו. And then we done this class. אוקיי? This is the last thing you need to do. אני כועסת. Everybody can see? I am going to share again to, just to be sure. יופי. זהו. יש? מי צייר? יש? יופי. לסמנטה יש? אני כועסת. מצוין. יופי. מי עוד כתב או כתבה? כן, אקסל, כתבת? אני כועסת? עכשיו יש לנו קומיקס. יופי, אני כועס. מאור כתב, אני כועס, כי הוא בן. אז יפה, יש לנו עכשיו קומיקס, יש לנו דמות, ויש לנו בלון של קומיקס. מצוין. יופי, יופי. אילינה, כתבת? יש בלון של קומיקס? יופי, נהדר. יופי, ואיזבלה כותבת גם, נכון? טוב, עכשיו... עכשיו אנחנו כתבנו ככה. אני כועסת. אה,
I can't hear you right now. Ma, Elise? I can't hear you. Oh, I'm sorry. עכשיו אני רוצה רק להגיד לכולם, להתראות. אני מאוד שמחה שהייתם בשיעור של הקומיקס שלי. היה לי ממש, ממש, ממש כיף לראות אתכם. תודה רבה. תודה, תודה לכולם. תודה רבה, להתראות. ביי ביי. ביי ביי. תודה, מורה נועה. ביי. ביי.